שלום לכולם. היום החלטנו לדבר על נושא מאוד מעניין, מאוד אקטואלי למען האמת. זה כל עניין השגרה שנשברה ושפרצנו אותה החוצה, ואנחנו לא כל כך מוצאים את השגרה הקיימת. ואני רוצה דווקא לדבר על הילדים שלנו, על הילדים שלנו שמצויים בבלגן אחד גדול. יש בית ספר, אין בית ספר, יש גן, אין גן, לאן הולכים, לא הולכים, מותר לצאת, לא מותר, כמה אנשים. עבורנו זו מציאות מאוד קשה, עבורנו המבוגרים. תחשבו מה קורה לילדים כשהלא נודע נמצא קרוב אליהם. הם פשוט הולכים לאיבוד. אנחנו יכולים להגיב באיפוק, אנחנו יכולים להגיב בחרדה, אנחנו יכולים להגיב בכעס. ילדים מגיבים ישירות בהתנהגות אחרת לגמרי. ההתנהגות שלהם משתנה, התגובות שלהם משתנות. כמובן במקרים אחרים אנחנו יכולים גם לגלות חרדות ופחד, דבר שאנחנו מאוד מאוד חשוב שנשים אליו לב. אז בואו נדבר קצת על כל העניין שמה שקרה היום, כל מה שקורה בעולם בכלל, ואיך אנחנו לאט לאט מלמדים את הילדים שלנו לעשות את המעבר הזה בצורה הכי נכונה והכי קלה שאפשר. דבר ראשון, לשתף את הילדים שלנו במידע שאנחנו יודעים, במידע הקיים. כמובן, תמיד אני אומרת את זה, וזה מאוד חשוב לדעת, שצריך לעשות את זה תואם גיל. אם הילד שלי הוא בן 3, או שהילד שלי בן 5, או בן 8 או 17, מאוד חשוב שנדבר איתם בהתאם לגיל שלהם. ילד בן 3 צריך להבין שיש וירוס כמו שפעת, שמשפיע על העולם, מה זה עושה, הוא ישאל שאלות בהתאם ואנחנו נענה לו בהתאם. לא להשאיר אותו בחוסר ידיעה, להסביר לו ספציפית לרמת הידע וההבנה שהוא מסוגל להכיל. אותו דבר ילד בן 8, אותו דבר וכן הלאה, תלוי גיל. להסביר להם שזה לא משהו שקורה בבית שלנו, זה לא משהו שקורה בשכונה שלנו ובעיר שלנו. זה משהו הרבה יותר גדול. כן, תפתחו גלובוס ותראו להם מפות ואיפה זה קורה ולאן זה הגיע ואיך זה משפיע, איך זה משפיע על הכל. איך זה בעצם נראה? כי בסך הכל ברגע שאנחנו נצייר את זה לילדים שלנו, הפרספקטיבה תראה אחרת לגמרי. לא שזה ינחם, אבל הפרספקטיבה תראה אחרת לגמרי. נסביר את זה לילדים שלנו. נסביר להם למה לא הולכים לגן. נסביר להם איך נדבקים. בדרך שמסבירים להם על כל הנושא של ההדבקה, איך אנחנו צריכים להישמר. מאוד חשוב שילד יודע שהוא צריך לשים מסכה ואו לשמור על מרחק 2 מטר ולשטוף ידיים עם סבון. למה? למה אני צריך? ברגע שהוא מבין את זה בעצם, העוצמה אחרת לגמרי. הוא יודע מה צריך לעשות. אז כן להסביר על הדרך את כל מה שקשור בשמירה עליו, על עצמו, על המשפחה ועל כל הסביבה הקיימת. צריך להבין שמעברים, כל מעבר הכי קטן יכול לטלטל ילד. תחשבו מעבר כזה גדול. אז תלכו איתו שלב שלב, אחרי שהסברנו לו, ואחרי שאמרנו לו איך מתגוננים, יגיעו השאלות, מה יקרה אם נדבק? מה עושים כשנדבקים? מצוין, תמשיכו, כל בסדר. בידוד, נכנסים לבידוד. מה זה בידוד? אם יושבים בבידוד, להסביר לילד את הכל. הכי חשוב, בכל רגוע, בנועם, ולהסביר לו שהדברים מסתדרים. אם אני עומדת מול הילד שלי ומשדרת לו לחץ ומסבירה לו בהיסטריה מה צריך לעשות, הדבר הראשון שהוא יקלוט, הוא לא ישמע על מסכה, והוא לא ישמע על מרחקים ולא ישמע על בידוד. הוא יבין אותי, הוא יראה אותי, יקלוט את המסר וייכנס להיסטריה. זה מה שאנחנו לא רוצים לעשות. אנחנו רוצים להעביר את זה בצורה נעימה, בצורה רגועה, בצורה של שליטה. שילד מסתכל על אמא, אומר, בסדר, ההורים בשליטה. אבא, אמא, כולם פה בשליטה? מצוין, אני לא צריך לפחד. יש מישהו שעושה את העבודה הזו עבורי, אז אני לא צריך לפחד. וזה מה שחשוב. להעביר את המסר במימיקה הנכונה, בשפת הגוף הנכונה, ברוגע. אחרי שהסברנו להם, כל שאלה לענות להם. לא יותר מדי להאריך, לא יותר מדי להגדיל את הסיפור, וגם לא לתמצת, ביי ביי טוב, לא, הכל יהיה בסדר. לא, להסביר מה יהיה, מה צריך לקרות, ושזה יעבור. וגם אם קרה שיגיעו שאלות, ומה יקרה אם אמא תהיה חולה, אני אכנס לבידוד. ואם צריך, אני אלך לבית חולים ויטפלו בי, והכל בסדר. ככה להסביר את הנושא. כך, ברגע שהילד מקבל את המסרים, הוא עובר את זה אחרת לגמרי. ואם תחשבו טוב, כל מעבר וכל שינוי בחיים של הילד שלנו, כל שינוי הכי קטן, מטלטל אותו, בין אם זה מעבר חדר לחדר אחר, בין אם זה מעבר לדירה חדשה, בין אם זה מעבר לעיר חדשה, כיתה, גן,
מה שלא תרצו, תבינו כמה שזה מערער אותם. ילד צריך את הביטחון שלו, בדיוק כמונו. גם אנחנו כמבוגרים מאוד חשוב שיהיה לנו את הביטחון שלנו, את הקביעות שלנו, שנדע שיש לנו קרקע מתחת לרגליים, והיא לא נשמטת. אז מאוד מאוד חשוב לציין את העניין הזה עבור הילדים, ואת המדרגות האלה שהוא יורד אותן, ואנחנו לא יודעים את הגובה שלהם, כי כל יום אנחנו מקבלים איזשהו מידע חדש שאנחנו צריכים להתקן את הילדים. שימו לב, תרדו איתם במדרגות האלה לאט לאט, להסביר להם בדיוק מה הולך להיות. כי אתמול יכולנו ללכת לאירוע של הדודה, והיום אנחנו לא יכולים. אז מה קרה? להסביר. והכי חשוב גם להגיד להם שכל יום יכול להיות שיגיע מידע חדש. כי אנחנו רגילים שאם יש משהו, אז שישאר קבוע. די, לא לבלבל, אין מה לעשות. צריך להסביר לילד, היום אתה הולך לגן. היום אתם תהיו בגן, נאמר, לצורך העניין, באיזשהן שני קבוצות קפסולות. שבוע הבא אנחנו לא יודעים מה יהיה. אנחנו נשב ונקשיב ונפעל לפי ההנחיות. בעיקרון, במקרו, זה לא כל כך בטוח. זה די בסימני שאלה. אבל תמיד שאני אכין אותו לקראת זה, הוא ידע שמשהו עומד להשתנות ואנחנו מודעים לו. הוא לא צריך לפחד ממנו. הוא יודע שזה צריך להגיע. אם אני יודע שזה צריך להגיע, אני מחכה לזה. אם זה בא עליי ומפתיע אותי בלי שום התראה מוקדמת, זה מלחיץ אותי. זה גורם לרצפה מתחת לרגליים שלי לזוז. וזה משהו שלא מתאים לי, ממש לא מתאים לי. אז אמרנו את כל העניין של הדרגתיות, מאוד חשוב להגיד לילדים. אמרנו את כל העניין של להעביר אותם את המידע בצורה מדויקת ותואמת גיל, בבקשה. מאוד מאוד חשוב לשדר רוגע, גם כשאני יושבת וצופה בטלוויזיה, לא להגיב בצורה קיצונית. מאוד חשוב להבין שיש סביבי אנשים שרואים אותי, שקולטים אותי, ששומעים כל מה שאני אומרת. וילד יכול לפרש את זה בצורה אחרת. אז מאוד מאוד חשוב שאנחנו נסביר להם בדיוק מה עומד לקרות, וגם הכנה. הכנה לקראת כל דבר. מאחלת לכם הצלחה גדולה, וניפגש בפינה הבאה.